נכון. אז זה הפירוש, זאת אומרת שהממלכה שלו נחשבת כמשפחה. אז זאת התשובה. למה משולה הממלכה? למשפחה. אתה הבנת את זה? תסתכל, יש ארמון? יש ארמון בארמון, גרה? גר מי גר בארמון? המלך. אוקיי, עכשיו שים לב, כשאמרו המשפחה של המלך גרה בארמון, למי התכוונו? אשתו, הילדים שלו, התכוונו לזה. זאת אומרת, בפעם הראשונה שמענו את המילה משפחתו, למי התכוונו? משפחה כפשוטו, אשתו, ילדיו וכו'. עד כאן אמת? אמת. אבל בפעם השנייה שאמרו כראש משפחת ממלכתו, מה פירוש המילים? המלך משמש כראש משפחת ממלכתו. מה זה משפחת ממלכתו? אם היו אומרים המלך משמש כראש המשפחה, זה הגיוני? אוקיי, אם היו אומרים המלך משמש כראש המשפחה, מה היית מבין? שמה הכוונה? תסתכל, תתרכז, שים לב. הוא ראש משפחתו. למה אתה מבין שמתכוונים שאומרים ראש משפחתו? למשפחה הפשוטה שלו, נכון? עכשיו, מלך אחראי על ממלכתו או על משפחתו? על מה אחראי? ממלכתו. על ממלכתו. עכשיו, אם היו אומרים המלך אחראי על ממלכתו, זה ברור לך למי התכוונו? לכל הממלכה. עכשיו, בתוך הממלכה מי נמצא? משפחתו ושאר האנשים, נכון? יפה. אם אומרים לך, המלך אחראי על משפחתו. המלך אחראי על משפחתו? מה זאת אומרת על משפחתו? המלך אחראי הרבה יותר ממשפחתו, יותר רחב, נכון? אז מה אמרו לך? המלך אחראי על משפחת ממלכתו. מה זאת אומרת משפחת ממלכתו? למרות שהעברית הזאת לא כל כך ברורה כעברית, שזה מה שאמרתי לך בהתחלה, אבל עדיין כשאומרים כראש משפחת ממלכתו, מה זה אומר? זה אומר שממלכתו ומשפחתו זה אותו דבר. אתה מצליח להבין את זה? כן, אבל עוד פעם... אתה צודק, זה נכון. זה נכון מה שאתה רוצה להגיד. אבל הבנת מה אני אמרתי? מה אמרתי? שהממלכה כביכול משפחת ממלכתו, שהממלכה זה משפחה. לא, אני לא אמרתי את זה. אוקיי. אמרנו, המלך אחראי על... ממלכתו, זאת המבין? תסביר לי מה זה אומר המלך אחראי ממלכתו, מה זה אומר? על הפקידים, על הנכינים, על כולם. לא, לא על הפקידים, הפקידים לא מעניינים אותנו. הכל, על כל הממלכה, יש היררכיה? מה זה ממלכה? מה שנמצא מחוץ לארמון, מה שבמדינה, מה שבכל... מה? בממלכה? אוקיי, הארמון שלו. המלך אחשוורוש אחראי על ממלכתו, מה זה ממלכתו? כל ממלכתו, נכון? אוקיי. עכשיו, המלך אחראי על משפחתו. מה פירוש המילים המלך אחראי על משפחתו? עכשיו, מה זה אומר משפחתו? נכון. עכשיו, כשאנחנו מתארים את עבודתו של המלך, ואנחנו אומרים, המלך אחראי על הפעילות האדמיניסטרטיבית, על מה אתה חושב שאנחנו מתכוונים? על האדמיניסטרטיבית בארמון או האדמיניסטרטיבית במדינה? מה אתה חושב שמתכוונים? עוד פעם שאלה? כשאנחנו אומרים, המלך אחראי הוא ראש האדמיניסטרציה. אתה חושב שמתכוונים להגיד שהמלך הוא אב הבית של הארמון, או שמתכוונים להגיד הוא אחראי על האדמיניסטרציה במדינה? מה אתה חושב שמתכוונים להגיד? על האדמיניסטרציה במדינה. במדינה, נכון? בממלכה. נכון. עכשיו, כשאומרים המלך אחראי על ממלכתו, למה מתכוונים? ממלכתו בארמון או ממלכתו בממלכה, במדינה? מה מתכוונים? הכל. נכון, אבל מתכוונים להגיד במדינה. ברור שהוא גם בבית שלו, אבל כשאומרים ממלכתו, מתכוונים כל ממלכתו, הכללי, נכון? עכשיו, שאומרים לך ראש משפחת, עכשיו, אם היו אומרים לך, סתכל, אם היו אומרים לך, המלך אחראי על ממלכתו, על משפחתו, מה היית מבין? שהוא אחראי על משפחתו, ועל מי הוא לא אחראי? על מה שקורה בחוץ למשפחתו. אומרת, הוא אחראי על אשתו ועל אגב, הוא לא אחראי על מה שקורה בכביש, בעיר, נכון? אבל אמרו לך, המלך אחראי על האדמיניסטרציה, אמרו לך, המלך אחראי על ממלכתו, ואז אמרו לך, משפחת ממלכתו. מה זה לא משפחת ממלכתו? מה הכוונה? עכשיו בוא תחשוב בהיגיון, מה מלך עושה באמת? מה אתה חושב שמלך עושה? על מה הוא אחראי לדעתך? על מלך, על מה הוא אחראי? כן, למה אתה חושב שמלך אחראי? על משפחתו או על ממלכתו? או על כלום? או על כלום, בוא נראה, או על כלום, או על משהו, נכון? מלך יכול להיות או אחראי על משהו או על כלום, זה נכון? יפה. מה אתה חושב, שמלך אחראי על משהו או לא? אחראי. יפה. עכשיו, מה לדעתך מלך אחראי? על משהו מצומצם או על הכל? על הכל. יפה. האם זה יכול לומר שמלך אחראי על כל ממלכתו? יפה. כי הוא המלך, אם הוא אחראי על הכל. אוקיי. נכון? עכשיו, אמרו לנו פה, המלך אחראי על משפחתו. על משפחת ממלכתו. מה זה אומר משפחת ממלכתו? מה אתה מבין? משפחת? מה זה אומר משפחת ממלכתו? כאילו, הממלכה זה משפחה, סוג של משפחה. נכון. אוקיי, אבל... זאת אומרת שלמה, זאת אומרת שהשתמשו בדימוי משפחה על הממלכה. עכשיו עוד פעם, העברית הזאת לא ברורה, אבל
מבחינת ההיגיון, יש בזה היגיון. אם הממלכה זה הכל, אם החלק מהארמון זה המשפחה שלו... אני לא הבנתי מה אמרת עכשיו. אם חלק מהארמון זה המשפחה שלו, והוא אחראי... לא, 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 זה לא נכון, לא, לא נכון, הנה טעות. המילה משפחה בטקסט, יש לה שני פירושים שונים. יש משפחה כפשוטו, במובן של אשתו וילדיו, שהם גרים בארמון, וילדיו הגדולים אולי גרים מחוץ לארמון, אבל יש משפחה במובן של מטאפורה לממלכה. המילה משפחה מוזכרת בשני קשרים שונים בטקסט. האמת היא שאני עדיין לא מצליח להבין לגמרי מה זה ראש משפחת הממלכתו, זה עדיין לא יושב לי בבירור. אז סבבה, אז בוא נסביר עוד פעם מה זה ראש משפחת הממלכתו. תקשיב, קודם כל המילה הזאת ראש משפחת הממלכתו, גם לי לא נשמע ברורה. אבל בוא ננסה להבין מה אולי התכוונו לומר. אוקיי. אמרו לי שהמלך אחראי על משהו, עד כזה הגיוני? כן. יפה. עכשיו, שאני מדמיין מלך אחראי, על מה אני מדמיין שהוא אחראי? על כל המדינה, נכון? יפה. ואז אומרים לי, המלך אחראי על ראש האדמיניסטרציה, מה אני מבין? אדמיניסטרציה של כל המדינה. המלך אחראי על ממלכתו, מה אני מבין? כל ממלכתו. המלך אחראי על משפחת ממלכתו. מה זה משפחת ממלכתו? אולי כאילו ממלכתו זה סוג של משפחה. זה מה שזה אומר לי. אני לא אחשוב כשאומרים לי, המלך אחראי על משפחת ממלכתו, שהתכוונו להגיד שהוא מולך במשפחתו. יכול להיות שכשאמרו המלך אחראי על משפחת ממלכתו, התכוונו להגיד, זה כמו, אני אגיד לך, הוא אחראי על משפחת ממלכתו. למה התכוונים, נגיד, הוא אחראי על משפחת ממלכתו? מה זה אומר? שהמשפחה שלו נחשבת לממלכה, נכון? אני אומר לך, תקשיב, הוא ראש ממלכתו. תגיד, הוא ראש ממלכתו. מה אתה חושב שהכוונה? שהמשפחה שלו, כנראה זאת הממלכה שלו, נכון? זאת אומרת שהוא מתייחס למשפחה שלו כממלכה והוא ראש הבית, נכון? אבל אני יודע בוודאות שיש ממלכה משהו, אני יודע בוודאות שיש שם ארמון, אני יודע בוודאות שיש שם מלך, ואני יודע שמלך אחראי על ממלכתו במובן הרחב, נכון? זה ודאי לי, זה בלי קשר לטקסט, זה ודאי לי. עכשיו יש טקסט שאומר המלך אחראי על ראש האדמיניסטרציה, אז אני מבין שהוא מנהל את כל פעילות המדינה, מה זה אומרים לי? המלך אחראי על משפחת ממלכתו. מה זה אומר משפחת ממלכתו? על ממלכתו אני מבין, אבל מה זה משפחת ממלכתו? המשפחה של ממלכתו, למה יש לה ממלכה שלו משפחה? סבנת? כי הפירוש הפשוט הוא כאילו שיש ממלכה, לממלכה יש משפחה, אז הוא אחראי על המשפחה של ממלכתו. אבל פה לא יכול להיות של הממלכה שלו יש משפחה. נגיד, אני אומר לך, אתה אחראי על משפחתה של אשתך. זאת אומרת, יש לך אישה, ויש לאישה שלך משפחה, אתה אחראי על המשפחה של אשתך. הפירוש הפשוט של משפחת ממלכתו, זה כאילו יש את הממלכתו, לממלכתו יש משפחה, שזו אולי המדינה השכנה, המדינה השלישית, הוא אחראי לא רק על הממלכה שלו, הוא גם אחראי על המשפחה של הממלכה שלו. זה הפירוש הפשוט בעברית, בסדר? אבל אין בזה היגיון, כאילו, מה זה אחראי על המשפחה של הממלכה שלו? כאילו מה יש לממלכה, ויש לממלכה יש משפחה, משפחת הממלכה. מה זה משפחת הממלכה? הממלכות השכנות? מה זה משפחת הממלכה? זה לא הגיוני, כי אז זה נקרא ממלכה, כאילו. אם נגיד אומרים משפחת עירו, אז אתה אומר, אוקיי, יש את העיר שלו, יש לעיר שלו משפחה, שזה אולי העיר ליד, הוא אוכל שתיהם. אבל שאומרים לך, המשפחה של הממלכה שלו, מה זה משפחה של הממלכה שלו? אז אושית, אז קודם כל בעברית משפחת ממלכתו, זה המשפחה של הממלכה שלו. זאת אומרת שיש לנו ממלכה, יש את הממלכה שתדמיין את ממלכת המלך, את הממלכה שלו, והוא חי על המשפחה של הממלכה. נכון? אני אתן לך עוד דוגמה. נגיד שיש ממלכת האינדיאנים, בסדר? ועכשיו ממלכת האינדיאנים אימצה את המשפחה שלו כמשפחת הממלכה, נגיד. אז אומרים הוא אחראי, אז עכשיו אומרים לך הוא אחראי, עכשיו נגיד היה אפשר להגיד, המלך אחראי, על משפחת ממלכתו, שזה אומר על המשפחה של הממלכה. אבל בפשוט, יש לממלכה משפחה? לממלכה יש משפחה? לא. לא. זאת אומרת שכשאמרו משפחת ממלכתו, מה התכוונו להגיד? כנראה, שזה כאילו בעברית כמו להגיד אחראי על משפחתו שהיא ממלכתו. על משפחת ממלכתו זה כמו להגיד אחראי על משפחתו שהיא ממלכתו. זאת אומרת שמה היא ממלכתו? משפחתו. הבנת? כן, בסדר, מצליח כאילו. עכשיו, אחר כך הביאו לך פה תשובה, אמרו לך, למה משולם ממלכה מסופטמי? למשפחה, לבית, לארמון, להגדיר את תפקידו של החוקר הנבון. עכשיו תסתכל.
ארבע זה בטוח לא נכון, להגדיר את תפקידו של, זה מתאר מה היא עושה, זה לא משול, לא קשור למשול, הלאה. עכשיו, האם הממלכה משולה לארמון, האם איפשהו, האם איפשהו כתוב שהממלכה היא ארמון? לא כתוב. כתוב, האם כתוב ארמון בטקסט? כן, אבל האם הממלכה משולה לארמון? לא כתוב את זה. האם הממלכה משולה לבית? כתוב פה שיש בית, אבל כתוב שהממלכה היא בית? לא כתוב שהממלכה היא בית. אוקיי, כתוב שהארמון הוא בית, אוקיי. אבל לא כתוב שהממלכה היא בית. אוקיי. כתוב שהממלכה והארמון יש שני דברים שונים, נכון? אוקיי. יפה. נשארנו למילה משפחה. עכשיו, המילה, המקום היחיד שיש סמיכות למילה ממלכתו, היא המילה משפחה. כלומר, יש פה מילה לא ברורה, משפחת ממלכתו. אז הפירוש הפשוט בעברית, המשפחה של ממלכתו. אבל מאחר שאין שום היגיון בלהגיד המשפחה של ממלכתו, אז כנראה התכוונו להגיד שממלכתו היא סוג של משפחה. וכמו שאומרים לך, מקום העבודה הזו הוא משפחה. בסדר? נגיד משפחת עבודתו. נגיד שאומר, הוא מנהל את משפחת עבודתו. מה זה משפחת עבודתו? משפחת חברתו. זאת אומרת, זה כאילו, זה כמו להגיד את משפחתו שהיא חברתו. נכון, החברה שלו שהוא עובד בה היא משפחתו. בדיוק. אז זאת אומרת שכשאמרו משפחת ממלכתו, התכוונו להגיד שממלכתו היא סוג של משפחה. זה הגיוני? יפה, עכשיו בוא נקרא את תשובה עד ככה. התשובה הנכונה היא מספר 1. שאלת הבנה, בפסקה השנייה מתואר המלך כראש משפחת ממלכתו, וכיצד הוא משמש הן כראש המשפחה והן כראש הממלכה והן כראש המשפחה, אשר את שתיהן הוא מנהל מתוך הארמון. עכשיו עוד פעם, הבנת מה הבעיה, למה הטקסט הזה לא כל כך ברור? למה הוא לא כל כך ברור? מה הבעיה פה בטקסט? הם עשו פה כמה טריקים. דבר ראשון, את המילה משפחה הם הזכירו בשני הקשרים שונים. כדי לבלבל אותך. פעם אמרו שבארמון חיה משפחתו. אז הם אמרו בפעם הראשונה את המילה משפחתו, הם התכוונו למשהו אחד. אחר כך אמרו את המילה משפחתו במטאפורה של משהו אחר. זה כבר יכול לבלבל אותך, אוקיי? דבר שני, הם בשום מקום לא תיארו, הם לא אמרו הממלכה, זה וזה, היא משפחתו. הם לא אמרו שום דבר על... הם לא אמרו ממלכה נחשבת כמשפחה, לא אמרו את זה. אבל הם אמרו את זה בדרך עקיפה, כי אמרו לך, מה המלך עושה? מנהל את, את ממלכתו. מה המלך עושה? מנהל את משפחתו. זאת אומרת שהם כאילו תיארו את הממלכה דרך הפעילות של המלך. הם לא תיארו את הממלכה דרך באופן ישיר, הם תיארו את זה דרך המלך. אם אני אומר לך, נגיד, המלך אחראי על X, על ממלכתו, ואז אני אומר לך, כשהמלך מטפל ב, במשפחתו, נגיד דוגמה, המלך מנהל את ממלכתו. וכשהמלך מנהל את ממלכתו, הוא דואג לכל הגרים בממלכה. ואז אני ממשיך למשפט הבא. כשהמלך, אחד מהאנשים במשפחה של המלך, שגר בשכונת זה וזה, פנה למלך בשאלה כזאת וכזאת. אז מה אתה מבין? רגע, מה זאת אומרת במשפחה של המלך? אמרנו שהמלך אחראי לממלכה. פתאום אתה אומר לי משפחה. אז כנראה שהם מתייחסים לממלכה כאל משפחה. עכשיו, הסיבה שעוד פעם קשה להבין את הטקסט הזה היא בגלל שבעברית משפחת ממלכתו פירושו המשפחה של ממלכתו. כאילו יש ממלכתו, מושג, ויש משפחה שלה. אבל מאחר שבמציאות אין משפחה לממלכה, לכן להגיד משפחת ממלכתו, הכוונה היא כנראה משפחתו שהיא ממלכתו. עכשיו, ומאחר שלא הגיוני לומר שהמלך מנהל רק את משפחתו, ושמשפחתו כפשוטו היא ממלכתו, כנראה שזה הפוך, שיש את ממלכתו, שממלכתו היא משפחתו. אתה הבנת את זה? זה היה מסובך? ההסבר שלך לא. אבל הבנת את זה עכשיו? כן. אוקיי. עדיין לא נראה לי כזה... ומה המטרה? זה באמת לא נכתב בצורה חכמה, זאת אומרת, זה לא... מה המטרה של מה? את צודקת, זה נכון. זה נכון, זה גאוני. אבל מה המטרה של מה? של השיחה, כאילו... אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אני אסביר לך, מטרה של השיחה זה שאת לא יודעת מה קדם לשיחה. אסביר לך מה קדם לשיחה. יש טקסט מהפסיכומטרי, אבל יש טקסט עם שאלה, עם 4 תשובות, ובפסיכומטרי כתוב שהתשובה הנכונה היא תשובה מספר 1. לא, הבנתי את זה. זה עד כאן עובדה. אוקיי. עכשיו, הוא טען שהתשובה מספר 1 לא נכון. הוא אומר, לא נכון, זה בכלל לא נכון. מה הוא אומר בשום מקום בטקסט לא מתוארת הממלכה כמשפחה. זה מה שהוא טען. והם התווכחו, והתווכחו, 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 והתווכחו. ואני הסברתי לו, הנה, אתה רואה? זה מה שהם התכוונו, שהמשפחה
שהממלכה מתוארת במשפחה. זה הכל. אתה הבנת? אתה רואה שהוא הבין עכשיו? אה? כל דבר אפשר לנסות להבין ממנו משהו. לא, את לא הבנת. את עוד לא הבנת. לא, יש משהו שאת עוד לא הבנת. יש משהו שאת עוד לא הבנת מההתחלה. יש עובדות. בוא נתחיל בעובדות. העובדה היא שהוא פתח ספר וראה שכתובה בו שאלה. ובשאלה הזאת היה כתוב טקסט, ושאלה על הטקסט, וארבע תשובות, וגם היה כתוב שתשובה מספר אחת תהיה נכונה. וגם אפילו היה נימוק למה תשובה מספר אחת תהיה נכונה. בא האדון הנכבד ואומר, לא נכון, מה פתאום? זה אני, אתה רואה את הטקסט הזה ואת השאלה ואת ארבע תשובות ואת הטענה שאומרת שמספר אחת נכון וזה ההוכחה, זה לא נכון. אז השאלה הייתה, האם מה שנטען בטקסט שתשובה מספר אחת תהיה נכונה, האם זה נכון או לא נכון? אז בדקנו אם זה נכון או לא נכון, יכול להיות שאנחנו מגיעים למסקנה שזה לא נכון. והסברתי לו למה זה לא כל כך, למה מאיזה סיבה אפשרי להגיד שזה לא נכון, כי משפחת ממלכתו זה מילה לא ברורה. אבל הסברתי לו למה הגיוני להגיד שזה כן נכון, התשובה מספר אחת. הם התווכחו האם מה שכתוב בחומר של הפסיכומטרי, שתשובה מספר אחת היא הנכונה, האם באמת היא נכונה שהממלכה משולה למשפחה, כן או לא? זהו, והשאלה הייתה גם איך להסביר לו את זה, אם זה נכון או לא נכון. אתה פה? אתה הבנת? מה אתה הבנת? מה הבנת מדרך ההסבר? קודם כל, הקטע הראשון, שזאת השאלה... שם? לקרוא את השאלה, לפני אפילו שאתה אומר לקרוא את הטקסט. לא לפני שאתה מסיים לקרוא את הטקסט. לא, איך שאתה מתחיל לקרוא את הטקסט? בסדר, איך שאתה מתחיל. אם הטקסט הוא קטן, אני קורא את הכל, אבל לא משנה. לא, אבל אני אמרתי, תתחיל לקרוא, אם זה יותר משורה אחת, תעבור לשאלה. יפה. יש דבר אחר, אחד שהתחבר לי. להתחבר? כן, התבהר. התבהר. נו. ואת ה... התשובה שלך, שנתת, היה שם חידוד עם משפחה וממלכה, משפחה שלו ממלכה. לא, אתה מפספס משהו. אתה עכשיו מנסה להסביר מה התשובה שנתתי לו. זה לא מה שאני מנסה שתבין, אני רוצה שתבין משהו אחר. קודם כל, קראתי איתו את השאלה וראיתי שאנחנו מבינים את השאלה. כדי להיות ברור שבכלל הבנו את השאלה, אולי לא הבנו את השאלה. כי אתה אמרת שמפריע לו למה משולה ממלכתו. כי זה מה שהוא אמר. אבל זה לא משנה מה הוא אמר, אמרת, אתה צריך להבין בעניין למה הוא התכוון לומר. אז בואו קודם כל נעבור על השאלה, האם הבנו את השאלה? האם אנחנו חושבים שהבנו את השאלה באותה צורה? אז ראינו שהבנו את השאלה באותה צורה. עכשיו בוא נקרא את הטקסט, וכל משפט שנקרא נראה, יש פה תשובה לשאלה, יש פה תשובה לשאלה, יש פה תשובה לשאלה, לא. עד שפתאום הגענו לאיזה מילה שהיא גם לא ברורה לנו בנוסף לכל. ואז עשינו שני חלקים, אמרנו, קודם כל בוא נבין מה כתוב בטקסט. עוד פעם, התחלנו, קודם כל הבנו את השאלה. היינו, אחר כך התחלנו לקרוא בטקסט, רגע, זה עונה על השאלה? לא, זה עונה על השאלה? לא, זה עונה על השאלה? לא, זה עונה על השאלה? לא. ואז פתאום הגענו לאיזה מילה לא ברורה. אמרנו, רגע, אוקיי, זה עונה על השאלה? לא יודע. אין בה, בוא נמשיך. סיימנו את הטקסט, ראינו שבשום מקום בטקסט אין תשובה לשאלה, ושיש לנו שתי מילים גם לא ברורות. נכון? שום מקום בטקסט לא הייתה תשובה לשאלה, והיו שתי מילים בטקסט שלא ברורות לנו. אז אמרנו, אוקיי, בוא נחזור לשתי המילים שלא ברורות לנו, בוא ננסה להבין אותם קודם כל. ניסינו להבין אותם, אחרי שניסינו להבין אותם, שאלנו, האם זה עונה לשאלה? כן. זה הכל. אז עוד פעם, אז מה התהליך? אתה קורא את השאלה, ושואל את עצמך, האם אני יכול להבין את השאלה בלי לקרוא את הטקסט? כי לפעמים, בשביל להבין את השאלה, אתה צריך לקרוא את הטקסט. יכול להיות שהשאלה הייתה יותר מורכבת, והיינו צריכים בשביל להבין את השאלה, לקרוא את הטקסט. לצורך העניין כאן, לא היינו צריכים לקרוא את הטקסט כדי להבין את השאלה, כי השאלה הייתה פשוטה. למה משולה הממלכה? זאת אומרת, אנחנו מבינים שאיפשהו בטקסט תהיה ממלכה, ויש לה מטאפורה למשהו. וגם היינו צריכים לקרוא את התשובות, האם היינו צריכים לקרוא את התשובות לשאלה או לא? כדי להיות בטוח, אולי שזה אותנו. לא, תתרכזו. אמרנו, אתה קורא את הטקסט, אתה רואה שהוא טיפה ארוך, עובר לשאלה. בסדר? יפה. עכשיו, קראנו את השאלה, הבנו אותה. עכשיו, האם אנחנו צריכים לקרוא את התשובות לשאלה לפני שאנחנו קוראים את הטקסט, או לא? לא. כן. זה יכול לבלבל. אוקיי. זה
חייב, כן. מה? לא. עוד פעם, יש לנו שאלה. לפני שאנחנו קוראים את הטקסט, אנחנו מחפשים מה השאלה, נכון? אחרת סתם אפשר לבלבל את המוח. אתה יכול להגיד יפה. זה ברור שצריך לקרוא את השאלה לפני הטקסט. יפה. מה זה אומר לגביך? כשאתה יש לך בראש איזה טקסט, סיפור, ואתה בסוף בא לשאול עליו שאלה. מה אני רוצה לשאול בסוף? יש לך דו-שיח פנימי עם עצמך, ואתה מספר לעצמך איזה סיפור וסיפור וסיפור. אתה לא צריך להגיד לך, רגע, מה אני רוצה בסוף להבין? את זה. אז מה הסיפור הזה עכשיו קשור לזה? לא קשור. תתקדם למשפט הבא. אז קודם כל צריך להבין מה השאלה, נכון? יפה. עכשיו, אני שאלתי שאלה, האם כשאנחנו קוראים את השאלה, והבנו אותה, האם אנחנו יכולים לרוץ לטקסט, לחפש את התשובה, או קודם לקרוא את התשובות הנתונות לשאלה שניתנה לנו? מה צריך לעשות קודם? מה היגיון אומר? נכון, זה היגיון של המפגרים. אבל רגע, אני לא סיימתי מה שרציתי להגיד. ההיגיון אומר את הטקסט, אבל קודם כל בתשובות תהיה איזושהי תשובה מכוונת לשאלה. מה? לא הבנתי מה אמרת, לפני ההמשך. אוקיי, אז אני אסביר הכל. תסבירי מה אמרת, לא להמשיך, תסבירי מה אמרת. אמרת, אני מניחה בגלל שהכרתי שאתם מדברים פה על שאלות של פסיכומטרי. יפה. הצגת פה שיש טקסט, יש שאלה ושאר בתשובות. יש טקסט, יש שאלה ושאר בתשובות. יפה, הבנתי. יופי. עכשיו, אמרת מה יותר נכון לגשת לשאלה או לטקסט. אמרת לשאלה. אוקיי, מה הגיוני יותר? הגיוני יותר לקרוא את התשובות לפני שנקרא את הטקסט. או לא, נכון. ומה אנשים אמרו ש... קראת את השאלה, הבנת את השאלה, רוץ לטקסט. מה אתה קורא את התשובות? כי אולי בתשובות... כן. אולי התשובות, אחת מהתשובות, תיתן לי איזשהו כיוון, ועם הכיוון הזה, ביחד עם הטקסט, אני אגיע לתשובה הנכונה. לא, בכלל לא. יש שם 4 תשובות, אם יש 20 תשובות. יש שם 20 תשובות, ומתוכן 19 לא נכונות. אז מה? במקרה שלנו יש 4 תשובות, 3 לא נכונות, אז יש לנו גם 3 כיוונים לא נכונים. אוקיי, אבל אתה אומר לא נכון. בוא נניח יותר גרוע מזה, יש גם תשובה מספר 5 שאומרת אף אחת מהתשובות לא נכונות. נו, אז מה? אז אני אקרא את התשובות כדי לקבל רמז? קודם כל... הרמז הזה יכול לתעתע בי. אני חושבת שזאת גם אפשרות. אפשרות גרועה ביותר. כי אני אסביר לך למה, את מסבכת את עצמך, למה? אני אסביר לך למה. כי אם עכשיו את רוצה דרך התשובות למצוא רמז, זה כבר בעיה. כי זה יכול גם לבלבל אותך לגמרי. מה שאת אומרת, אני אסביר לך באיזה מקרה זה נכון. נגיד שקראת את הטקסט, את לא, אין לך מושג, את אומרת, אני לא יודעת. מה זאת אומרת, רגע, יש פה רק 4 תשובות. בוא נראה, בוא נחפש את התשובות האלה בטקסט, ולפי זה נראה מה הגיוני לי. נכון? זה הגיוני מה שאת אומרת. בהנחה שאת אומרת, אני לא יודעת מה התשובה, אין לי מושג מה התשובה. אז את אומרת, אז בוא נראה מה התשובות, ונראה, אולי כל אחת מהתשובות, נראה האם היא הנכונה לפי הטקסט. אבל אני שאלתי שאלה אחרת, האם הגיוני להתחיל לקרוא את התשובות לפני שקוראים את הטקסט, או לא? אז אתה אמרת שכן. אבל מי אמרת שזה נכון? מה את חושבת? אני רוצה שתגידי לי לא, וב-100% שלא. אני לא אגיד... או כן וכן. אבל אני לא יודעת. אז מה הסיבה שהגיוני לקרוא את התשובות של השאלה לפני שמחפשים, לפני שקוראים את הטקסט, ומחפשים את התשובה? לראות מה לא נכון. מה? מה בתוך התשובות בטקסט? אז אמרת את מה שהיא אומרת בצורה הפוכה. אם יש תשובות, סבבה? ואני ניגש לטקסט. אז אתה אומר, אז אני אזכור, לשים לב רק למילים הבאות, למילה ארון, בית, במשפחה. רגע, יש רמזים לתשובות, אבל אני אומר, זה חבל לי לבזבז על זה זמן, כי זה בכלל לא נכון. גרוע מאוד, זו חשיבה של פרימיטיביות. למה? אני אסביר לך, כי יכול להיות שאתה כן תצטרך להביא לזה משהו, נגיד שיהיה כתוב על משהו, על הפונקציות של המשהו, ואתה תגיד, אבל המילה פונקציה כתובה בתשובות לא כתובה, בוא נדלג. אבל אם אתה לא תבין את ההקשר של המילה פונקציה, אתה לא יכול לתבין את התשובה. בוודאי שאני אבין גם את ההקשר, זה לא שאני אראה, זה בטוח שלא. אז רגע, אני אראה גם תמיד, רגע, שנייה. מה המהות של מה שאמרת? אתה צודק זה נכון, אבל מה המהות של מה שאמרת? אמרת, בוא נקרא את התשובות כדי לקבל רמז למהי התשובה בטקסט, נכון? זה בעצם המהות של מה שאמרת.
אומרת, אנחנו נעזר בתשובות, כדי לדעת מהי התשובה הנכונה בטקסט, כדי שלא נבזבז עכשיו את כל הזמן שלנו, בואו נראה מה התשובות האפשריות ואז משהו. אוקיי. שזה עקום לגמרי, למה? כי זה לא בהכרח נכון בכלל. למה? כי יכול להיות שאתה צריך להבין את כל החמש פסקאות הראשונות, שלא מוזכרת בהן שום מילה. יכול להיות שיש לך ככה שש פסקאות, בחמש הראשונות לא מוזכר שום מילה מהתשובות, אבל אם לא תבין את כל החמש פסקאות הראשונות, את כל ההקשרים בין כל המילים, אז מה זה עזר לך? אבל מה זה עזר לך? אני לא אמרתי עכשיו שזאת הדרך למצוא תשובות. אתה אמרת מה, איזה היגיון יש בכן לקרוא את התשובות. אבל זה לא נותן כלום, אני מסביר לך שזה לא נותן כלום. לא, למה? אבל יכול להיות שבאמת, מה שגם אני אמרתי, יכול להיות שבאמת אני צריך לקרוא את כל החמש פסקאות בשביל להגיע לתשובה, זה יכול להיות גם שלא, יכול להיות שאני אקרא את התשובות ואני אוכל להוציא הרבה הרבה דברים שהם לא קשורים. תסתכל. אמרו לך למה משולם המלאכה, נכון? נכון. יפה. עכשיו, בוא ניקח את המקרה שלנו. עברנו על המשפט הראשון, האם זה מתאר למה משולם המלאכה? לא. האם המשפט השני מתאר למה משולם המלאכה? לא. עברנו אחד אחד, לא מתאר. נכון? מה, היית צריך לקרוא את התשובות כדי לדעת שהמשפטים לא עונים לשאלה? לא. אז סתם בזבזתי את הזמן שקראתי את התשובות. בוא נגיד במקרה שלנו, נגיד שעכשיו היינו קוראים את התשובות. אז מה, אז היינו מבינים יותר מהר איפה את התשובה? לא. בכל מקרה צריך, לא. בכל מקרה צריך לעבור שורה שורה. רגע, זה עונה לו, זה עונה לו, זה עונה לו. אוקיי, בוא נבין את כל זה, זה עונה לו. נכון? אוקיי. עכשיו, מה הסיבה שצריך לקרוא את התשובות של השאלה לפני שקוראים את הטקסט? כדי, למה באמת, מה ההיגיון? תשובה של בן אדם עם טיפה, טיפה יושר פנימי. יושר פנימי, טיפה צניעות, טיפה ענווה. נו? אז אם בן אדם הוא גם יהיר וגם טיפש ביחד, אז מה קורה? אז הוא קורא את הטקסט, הוא אומר, אני חכם, אני אהיה חכם, אני אקרא עכשיו את השאלה, נראה מה רוצים בסוף, הוא בחור חכם. נכון? אז הוא קורא את השאלה, אומר, הבנתי את השאלה, עכשיו מה אני אעשה? יחפש את התשובה, אבל זה כי הוא טיפש ויהיר. או בוא נגיד הפוך, הוא סובל מרגשי נחיתות, לכן אין לו אומץ להטיל בעצמו ספק. כי מי אמר שהבנת את השאלה נכון? אתה תקרא את התשובות כדי להיות בטוח שהבנת את השאלה נכון. אתה צריך לקרוא את התשובות כדי להיות בטוח שהבנת את השאלה שאתה הולך לחפש עליה התשובה בסוף. לדוגמה, למה משולם המלאכה? עכשיו, תאר לעצמך שהיה כתוב, תאר לעצמך שהיה כתוב ככה, למה משולם הממלכה? ואז היה כתוב ככה, בממלכה מבשלים שניצלים, בממלכה מגדלים זה, בממלכה עושים זה. אתה אומר, שמרו משולה, התכוונו להגיד מה השימושים שלה. אומר, דרך התשובות אני יכול להבין מה פירוש השאלה בכלל. לא יכול לבלבל בכלל. אני אסביר לך למה, כי פה, בשאלה הספציפית פה, למה משולה הממלכה המסומפטמית, נכון? יפה. למה התכוונו בשאלה למה משולה הממלכה המסומפטמית? למה התכוונו? אז השאלה עצמה יש לה שני פירושים אפשריים. פירוש אחד זה מה המטאפורה של הממלכה. פירוש השני זה מה תפקידה של הממלכה או מה תכליתה של הממלכה. איך אני יודע שזה הפירוש השני? כי תשובה מספר 4 אומרת להגדיר את תפקידו של החוקר הנבון. זאת אומרת שאם אני לא אקרא את התשובות, אני לא בטוח שאני אבין את השאלה. אתה תקרא את השאלה, אתה תהיה בטוח שהבנת את השאלה, עכשיו תתחיל לחפש, את התשובות, אתה אומר, יש עונה, לא עונה וזה, אבל לא הבנת את השאלה בכלל. אתה תקרא את השאלה, אתה תקרא את התשובות, אתה תנסה דרך התשובות להבין את השאלה, ועכשיו תחפש את התשובה בטקסט. זאת אומרת שאתה הפכת את הסדר, בעצם התשובות... אני לא הפכתי שום סדר, אז בואי לך את הסדר הנכון, אל תפכת את הסדר. לא, אתה הפכת את הסדר ההגיוני של האנשים. איזה אנשים? על מי את מדברת? שפותרים את הפסיכומטר. לא, את האנשים שלא יודעים לפתור את הפסיכומטר. שלא יודעים לפתור את הפסיכומטר. או אלה שפותרים בפנימציון נמוך. כן. לקחת את התשובות, הפכת את התשובות בעצם כאילו לטקסט, מה? הפכתי את התשובות לטקסט? לא כן, את העברית כי הזאת. אם הגיוני זה אנשים ממוצעים קוראים טקסט, שאלה, תשובות. זה המפגרים. אתה לקחת את השאלה, עשית את התשובות לטקסט. רגע, שנייה, בוא נסביר לך למה זה המפגרים. תקשיבי שנייה, תקשיבי למה זה המפגרים. כי מה המטאפורה? ואת התשובות עשית את הטקסט.
מה שיש פה בטקסט של הפסיכומטרי זה רק מטאפורה למשהו אחר. בן אדם יש לו בראש סיפור מחשבה. אז הוא מספר לעצמו את כל הסיפור, ואז הוא אומר לעצמו, אוקיי, מה השאלה שלי עכשיו על מה שקרה לי היום? זאת השאלה, אוקיי, מה התשובות האפשרות זה? מה הקשר? לא יודע. אדם נורמלי מתחיל הפוך. קודם כל, מה אני רוצה? למצוא מה למה אני חי. אוקיי, איזה תשובות יכולות לספק אותי? זה, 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 זה. עכשיו בוא נשמע את הסיפור. נעשה הפוך. קודם כל, מה אני רוצה? להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? שהמציאות תהיה כרצוני. עכשיו בוא נחפש איפה אני מוצא את זה בחיים שלי. אבל אם אתה לא יודע מה את השאלה שלך עם עצמך, ואתה לא יודע מה התשובות האפשריות שיכולות לענות לשאלה, מה אתה מתחיל לחפש? עכשיו נגיד נעשה מישהו עושה כך, אומר, מה אני רוצה? להרגיש טוב. אוקיי, בוא נתחיל לחפש מה זה להרגיש טוב. כאילו בוא נתחיל כבר לחפש את התשובה, אבל עוד לא הבנת את השאלה. השאלה סגורה לך, הבנת בדיוק מה יכול לענות לשאלה? עכשיו בספר להיות אלוהים, אנחנו תכף נחזור פעם לטקסט, בספר להיות אלוהים, בפרק הראשון, בעמוד הראשון, מה מופיע לך? מופיע לך כזה דבר, שאנשים מחפשים הרבה דברים, מחפשים את העושר או לא, כל מיני דברים, אבל לפני שבן אדם מחפש תשובות, הוא צריך לשאול את עצמו איזה תשובה, אם אני אמצא, תספק אותי בכלל. ואז עכשיו, אחרי שהבנת, האם יכולה להיות תשובה שתספק אותי, ואם כן, מהי? ואז נגיד, הוא אומר, אוקיי, תשובה שתספק אותי חייבת להיות תשובה מסוג X. עכשיו, בוא נחפש למי יש תשובה מסוג X, אבל עד שלא הבנת מה יכול להיות תשובה אפשרית, אז מה אתה מחפש, מחפש תשובות? עוד לא הבנת מה התשובה האפשרית שיכולה להיות, סתם מזבזת את הזמן. אדם קם בבוקר, רע לו. עכשיו, אפשרות אחת, הוא אומר לעצמו, אוקיי, בוא נראה מה קרה לי היום, ואז הוא מספר לעצמו את כל הסיפור 5 שעות, ואז הוא אומר לעצמו, אוקיי, עכשיו מה מציק לי? מציק לי שם מציאות לא כרצוני. אוקיי, אז מציק לי שם מציאות לא כרצוני, יכולת כבר לעשות את זה לפני הסיפור, למה היית צריך לספר את כל הסיפור? עכשיו בוא נספר בן אדם יותר חכם, הוא מרגיש לא טוב, אז במקום לספר לעצמו עכשיו את כל הסיפור מה קרה לו, היום הוא אומר לעצמו, אוקיי, מה מציק לי שם מציאות לא כרצוני? אז הוא כבר הבין מה השאלה. נכון? יותר חכם, במקום לספר את כל הסיפור מה קרה לו היום, הוא רץ ישר לשאלה, אמר, מציק לי שם מציאות לא כרצוני. עכשיו, גם פה יש שתי אופציות. עכשיו, מה אתה רוצה? שמציאות תהיה כרצונך עכשיו, אז הטיפש מה עושה? הטיפש אומר, אוקיי, עכשיו בוא נחזור לסיפור, ובוא נראה איך אני עושה שהמציאות תהיה כרצוני. אז הוא חוזר לסיפור ונעשה שהמציאות תהיה כרצונו. אבל יכול להיות שהוא עוד לא הבין מה התשובה הנכונה. כי אם הוא היה הולך ואומר, רגע, מה מציק לי? שהמציאות לא תהיה, שהמציאות לא כרצוני. אוקיי, מה אני רוצה? שהיא תהיה כרצוני. האם באמת המציאות יכולה להיות כרצוני? רגע, בוא נבין טיפה יותר טוב את השאלה. לפני שאתה רץ למצוא תשובה, בוא נבין את השאלה, מה אתה בדיוק רוצה? שהמציאות תהיה כרצונך? שתהיה רק כרצונך? גם כרצונך? מה זה אומר כרצונך? מה זה רצונך? בוא נבין טיפה יותר טוב את השאלה לפני שאתה רץ למצוא לי תשובות. אז הוא פתאום מגיע למסקנה ש... רגע, מה זה רצוני? מה זה פה? מה זה שם? אז יכול להיות שבכלל אין לו שאלה. יכול להיות שהוא מגלה שבכלל אין טעם לשמוע את הסיפור, כי בכלל התשובה לשאלה, המציאות לא כרצוני, היא בכלל לא נמצאת בסיפור, היא נמצאת במקום אחר בכלל. נכון? התשובות. נמצאת במקום אחר שהוא לא הסיפור. את צריכה להבין שמה שקורה פה בפסיכומטרי זה כל בן אדם יש לו, יש לנו סיפור, שאלה ותשובות אפשריות. יש לך את הסיפור שלך, מה קרה לך בחיים, מה כאילו, מה קרה לך אתמול עם בעלך, יש לך את השאלה שלך של מה אני צריכה לעשות עכשיו, ותשובות אפשריות. נכון? כל בן אדם יש לו את הסיפור שהוא סמוך מספר לו, שזה עובדות, פירושים, קשקושים, דברים שקשורים, דברים שלא קשורים, יש סיפור. יש רק איזו שאלה של, אוקיי, מה אני צריך לעשות עכשיו, והאם טוב לי להתפטר, זו שאלה, ויש תשובות אפשריות. עכשיו, מה רוב האנשים עושים? קודם כל אומר, רגע, בוא נראה מה קרה, בוא נבין מה קרה. מה אתה מנסה להגיע בסוף? אתה בסוף רוצה לדעת X, אז מה זה משנה כל הסיפור שלך בכלל? הסיפור לא קשור, נגיד, בן אדם אומר, אני רוצה שלא יהיה לי שום חיסרון. אוקיי, אז מה זה קשור לסיפור? כאילו, הסיפור שלך לא רלוונטי, כי חיסרון יש לך עם סיפור או בלי סיפור, נגיד. אתה סתם מזבז זמן על הסיפור, או נגיד, אני רוצה לאהוב את עצמי בלי תנאים. אז מה זה משנה כל הסיפור של עשיתי והלכתי וחזרתי? זה לא רלוונטי לנו לשאלה. קודם כל בוא נבין מה השאלה בכלל, לפני שאתה טוחן את הסיפור, בוא נבין מה השאלה. עכשיו, מה עושים רוב האנשים? אז מישהו קצת יותר חכם, אז הוא אומר, אוקיי, בוא קודם כל נבין את השאלה, מה אני רוצה? אבל זה טיפש, אומר, אוקיי, הבנתי מה אני רוצה, עכשיו בוא נחפש את הפתרון. אבל החכם אומר, רגע, אני בטוח שהבנתי מה אני רוצה. רגע, רגע, לפני שאני עכשיו רץ לחפש פתרונו, קודם כל, מה בדיוק אני רוצה? יש מה אני רוצה, אבל אני בטוח שהבנתי אותו שיש גם לזה כמה פירושים אפשריים. עכשיו, איך נדע? אז אוקיי, בוא נחשוב, איזה תשובות יכולות נגיד לספק אותי? שזה כמו לשאול, מה התשובות האפשריות? איזה תשובות יכולות לספק אותי?
אז מורג, יכול לספק אותי תשובה כזאת? רגע, תשובה כזאת יכולה לענות לי לשאלה הזאת? לא, אוקיי, אז אני מחפש תשובה כזאת, אוקיי, וזה יכול לענות לי לשאלה הזאת? לא, אוקיי, זה. כן, זה יכול לענות לי לשאלה הזאת? כן, אוקיי, אז עכשיו הבנתי שהשאלה של, אני מחפש תשובה מסוג X. התשובה הזאת, אני בטוח שיתענה לי לשאלה הזאת? כן, אני בטוח שאני מרוצה, כן, אוקיי, אז הבנתי שיש לי שאלה. הבנתי שאני מחפש תשובה מסוג X. עכשיו, בוא נספר את הסיפור, בוא נראה אם אני יכול למצוא בו תשובה מסוג X, כן או לא. אתה אמרת שהתשובה אמורה לספק לך בעצם את ההבנה על השאלה, אם הבנת כמו שצריך את השאלה. נכון, נכון, אמת. אוקיי. אמת, כי לא בטוח שהבנת את השאלה. אוקיי, נו, אז שאלה של עצמי, מה... רגע, רגע, זה הבנו את זה? הבנתי, אתה רואה שאלה. סבור, לא, אני לא רואה שהבנת. למה, אמרתי לך את זה. זה שאמרת, זה לא אומר שהבנת, זה אומר שאמרת. אוקיי. סבור, הלאה. הבנתי. זאת אומרת, בתוך התשובות האפשר, נגיד, בוא ניתן דוגמה, נגיד, ואני לא מרגיש, לא... למה אני לא מצליח לרדת במשקל, נגיד? לא, בוא נחזור, נגיד, בוא נעשה שלך, לא? יש סיפור, ירידה במשקל, איקס, דה, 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 ולמה אני לא מצליח לרדת במשקל, ויש תשובות... אפשריות. אפשריות. אני לא מצליח כי אני לא עושה מספיק ספורט, דה, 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 כל התשובות האפשריות, למה אני לא מצליח לרדת במשקל. שם פה בדרך, כן. איך? אוקיי, הלאה, הלאה. ואז בעצם, יש גם אני לא מבין מספיק על הירידה במשקל. ואז אתה לוקח בעצם את התשובות האפשריות, ואתה אומר, בתוך, זאת אומרת, אחת התשובות האלה ייתנו לי הבנה על השאלה? לא, אני טוען שאנשים מחפשים תשובה שיש להם שאלה בראש. כן. יש להם איזו שאלה. למה אני לא מיליונר? למה אני לא מאושר? למה אני שמן? למה משהו? אוקיי, אני לא מאושר. רגע, תקשיבי עד הסוף, יש להם שאלה. כן. ועכשיו, הם רצים לחפש תשובה לשאלה לפני שהשאלה ברורה עד הסוף. הבנתי, וזה שאלה נותן עכשיו. לדוגמה, בהקשר שלך, לדוגמה. למה אני לא מצליח לרדת במשקל? ואז הטיפש מתחיל לחפש תשובות. אוקיי, כי אני לא עושה ספורט, כאילו כבר רץ לאיזה כל מיני סיפור, אוקיי, בוא נראה מה אני עושה, ובוא נראה איך מה שאני עושה משפיע לירידה שלי במשקל, נגיד. זאת אומרת, הוא שאל את עצמו למה אני שמן, אוקיי, ואז הוא אומר, אוקיי, בוא נראה מה, איך אני חי, ובוא נראה איך שאני חי משפיע על למה אני שמן, נגיד, אוקיי? אבל החכם אומר, רגע, מה השאלה שלי, למה אני שמן? בוא נבין את השאלה, מה זאת אומרת למה אני שמן? למה אני שמן במובן של למה אני חושב שאני שמן? למה אני לא רוצה להיות שמן? למה אני רוצה להיות שמן? מה גורם לי להיות שמן? מה זאת אומרת למה אני שמן? מה פירוש השאלה? למה טכנית אני שמן? כן. אוקיי, עכשיו בוא נחפש את התשובה. מה זאת אומרת למה טכנית? כאילו מה הפעולות הספציפיות שאם אני אעשה במשך היום יגרמו לי להיות שמן? אז אחרי שהבנו את השאלה, עכשיו בוא נחפש את התשובה. אבל השאלה למה אני שמן יכולות להיות הרבה פירושים אפשריים. יכול להיות שהפירוש של השאלה למה אני שמן זה מה גורם לי לרצות להמשיך להיות שמן לדוגמה. נגיד. נכון? Okay. אחת התשובות לשאלה למה אתה שמן זה כי לא בא לך להיות רזה או כי אוכל עושה לך טוב נגיד, נניח. אבל אז הפירוש של השאלה למה אני שמן הוא למה טוב לי להיות שמן בכלל, לדוגמה. את הבנת עוד פעם, השאלה למה אני שמן לדוגמה, יש לה כמה פירושים אפשריים. פירוש אחד במובן של מי אמר שאני שמן. פירוש שני של האם הגנטיקה שלי דפוקה. פירוש שלישי של הרבה פירושים. אבל... פירושים או תשובות? פירושים אפשריים לשאלה. למה? הגנטיקה שלי דפוקה, אם אני אמרתי נכון, זה תשובה לשאלה למה אני שמן. לא, במובן של למה אני שמן, במובן של למה זאת הגנטיקה שלי או משהו כזה, במובן הזה כאילו. למה אני שמן, למה זאת הגנטיקה שלי? זה לא... למה אני שמן במובן של למה יש לי גנטיקה דפוקה כאילו. שזה מה שבאמת בן אדם מתכוון לומר? כן, לא משנה. אבל בוא נחזור פעם לסיפור של הטקסט הפסיכומטרי. אתה מקבל טקסט, קודם כל תבין מה השאלה, מה רוצים לשאול. עכשיו, לפני שאתה רץ לחפש תשובה, אתה צריך להיות בטוח ש... הבנת את השאלה. עכשיו, איך נדע שהבנת את השאלה? אתה תקרא את התשובות, ודרך התשובות תנסה לראות האם הבנת את השאלה. עכשיו, אם היינו קוראים לדוגמה פה את התשובות, היינו מבינים שלשאלה יש שני פירושים אפשריים. פירוש אחד במובן של מטאפורה, פירוש שני במובן של פונקציונליות. נכון? ויכול להיות... שאם היינו קוראים רק את השאלה, בלי לקרוא את התשובות, יכול להיות שכל הארבע תשובות הוא בכלל מה תפקידה של הממלכה. והיינו מחפשים למה משולם הממלכה, והיינו מוצאים תשובה, ואז אומרים, רגע, ואז היינו קוראים את התשובה, אחרי שחיפשנו ולא מצאנו, אומרים, רגע, למה את התשובה?
אז אם הם קוראים את התשובות, אומרים, רגע, הם בכלל בשאלה התכוונו למשהו אחר. עכשיו אני אקרא את הטקסט מההתחלה. אז הנה בזבוז זמן. לכן ההיגיון אומר שתקרא את השאלה, תבין מה שואלים. תנסה לראות אם הבנת כפשוטו. עכשיו תקרא את התשובה ותנסה לראות האם מהתשובות האפשריות לשאלה נראה שהבנת את השאלה נכון או לא. לדוגמה, למה משולה הממלכה? אוקיי, מה אני מבין? שהם מתכוונים להגיד שהממלכה יש לה מטאפורה. אוקיי, בוא נקרא את תשובה מספר 1, בית. כן, יכול להיות ש... יכול להיות שהבנתי את השאלה נכון. הלאה, 2, זה, 3, 4. לשימוש של החוקר, רגע, זה אומר שהבנתי את השאלה לא נכון. כי תשובה מספר 4 מראה לי שהבנתי את השאלה לא נכון, אז אני כבר צריך לשים לב שיכול להיות שהבנתי את השאלה לא נכון, כי לשאלה יש אולי פירוש אחר. יכול להיות שבסוף התשובה הנכונה בכלל הייתה 4. למה? כי אם היינו מפרשים את השאלה האחרת, יכול להיות שהתשובה הנכונה הייתה התשובה 4. אז זאת אומרת שדרך התשובות אני בודק האם הבנתי את השאלה נכון. אבל לא לקחת בחשבון שבתשובות של שבתשובות... איך אני יודע, האם הבנתי את השאלה נכון או לא, איך אני יודע? אז אני קורא את השאלה, אני מפרש אותה בצורה כלשהי, ואז אני קורא תשובה. אני שואל את עצמי, האם התשובה הזאת יכולה לענות לשאלה הזאת כפי שהבנתי אותה לדוגמה? בהנחה שהשאלה היא, מה המטאפורה של ממלכה? האם המילה בית עונה לשאלה הזאת? כן. בהנחה שהשאלה היא מה המטאפורה של ממלכה. האם המילה משפחה עונה לשאלה הזאת? כן. בהנחה שהשאלה היא מה המטאפורה של ממלכה. האם התשובה לשמש את תפקידו של החוקר הנבון, האם זה עונה לשאלה הזאת? לא. האם זה יכול להיות? אז זה אומר שלא, זה אומר שבהנחה שתשובה 4 נכונה, זה אומר שלא הבנתי את השאלה נכון. אוקיי, אז בוא נחשוב. זאת אומרת שאם תשובה 4 היא נכונה, אז מה פירוש השאלה? משהו אחר בכלל, נכון? אז אם פירוש השאלה הוא משהו אחר, אז אני כבר צריך להיות מודע לזה שיכול להיות שיש לשאלה הזאת שני פירושים אפשריים. עכשיו שזה גם לא נכון, כי עכשיו אני צריך לקרוא את השאלה, להגיד, אוקיי, רגע, אז מה זה 4? 4 זה עונה לשאלה למה משמשת הממלכה, נכון? יפה. אז עכשיו בוא ננקח את השאלה, ובוא נפרש אותה רק לפי תשובה 4, ובוא נקרא עוד פעם את כל התשובות מההתחלה. ואז אני לוקח את השאלה, למה משמשת, ואז אני לוקח ככה את השאלה. למה משולה הממלכה? אני מפרש את זה ל... התכוונו לומר לי מה מטרת או מה משמשת הממלכה, ועכשיו אני קורא בית. האם זה עונה לשאלה? כן, משמשת לבית נגיד. ואז אני רואה נגיד משמשת למשפחה. מה זה משמשת למשפחה? משמשת לארמון. זה לא הגיוני. ואז אני מבין שיש פה כמה פירושים אפשריים לשאלה. אני אסביר עוד פעם מה קרה. אני קורא את השאלה, מבין פירוש. רואה תשובה אפשרית, בודק האם התשובה הזאת עונה על השאלה במידה והבנתי את הפירוש נכון. אם כן, ממשיך. ואז הגעתי לתשובה שאני אומר, רגע, אבל אם זה הפירוש, זה לא יכולה להיות תשובה. אז מה לעשות שזה כתוב כתשובה? אז בוא נראה הדבר הזה למה הוא עונה ונפרש לפיו את השאלה. בסדר? ואז אני צריך לקרוא עכשיו, ואז אני צריך לקרוא את כל התשובות מההתחלה ולראות האם כל התשובות עונות לפירוש שהבאתי עכשיו. למה? כי יש פה שתי אפשרות. אפשרות אחת אני אגיד, אוקיי, בוא נרוץ, בוא ניקח את השאלה הזאת ונפרש את זה כשני פירושים, ועכשיו נרוץ על הכל, נחפש תשובות לשתי שאלות. הרי ברגע שקראנו את השאלה ואת 4 תשובות, ועכשיו אנחנו מחפשים תשובה לשאלה בטקסט, לאיזה שאלה אנחנו מחפשים תשובה? לפירוש הראשון של השאלה או לפירוש השני של השאלה? אז אנחנו, כדי לצמצם את האפשרויות, אנחנו צריכים לבדוק האם אנחנו יכולים, מה עדיף, מה יותר נוח. לקרוא טקסט ולחפש תשובה לשאלה אחת, או לקרוא טקסט ולחפש תשובה לשתי שאלות? לשאלה אחת. ולכן אנחנו נשאף, לפני שאנחנו מחפשים תשובה, להבין את השאלה בפירוש אחד. ולכן אנחנו קודם כל נאמר על פירוש של השאלה, נקרא את התשובות. ואז נראה אם התשובה עונה לפירוש שלנו, לשאלה כפי הפירוש שלנו שהבנו אותו. ואז אנחנו נגיע לתשובה שהיא לא עונה לשאלה לפי הפירוש שהבנו אותו, אוקיי? ואז אנחנו נפרש את השאלה בדרך אחרת. ואז אנחנו נשאל את עצמנו את השאלה הבאה, האם הפירוש של השאלה הוא הפירוש החדש, או שני פירושים אפשריים? למה? כי עדיף לנו להגיע למסקנה שיש רק פירוש אחד נכון לשאלה, לפני שאנחנו מחפשים לתשובה בטקסט. ואיך אנחנו נדע את זה?
אז אחרי שקראנו את תשובה מספר 4 לצורך העניין כאן, ופירשנו את השאלה בצורה אחרת, אנחנו נקרא עוד פעם את התשובה מ-1 עד 4, וננסה לבדוק האם ניתן לפרש את השאלה בפירוש השני שהגענו לו דרך תשובה 4, ושעדיין תשובה מספר 1, 2 ו-3 יענו לשאלה הזאת. אם כן, אז יש לנו פירוש 1 לשאלה מספר, לשאלה, ועכשיו בוא נחפש את התשובה לשאלה הזאת בטקסט. אם לא, אז אנחנו יוצאים לטקסט אם לחפש שתי תשובות לשתי שאלות אפשריות. מה עם התשובות שהן לא נכונות בכלל? יש הרי שתיים שהן לא נכונות בכלל. אין תשובות שהן לא נכונות בכלל. עד שלא קראת את הטקסט, את לא יודעת מה התשובה הנכונה. לא, אבל שיש... כי יכול להיות שהתכוונו למשהו אחר, ויכול להיות שהתשובה מספר 4 היא הנכונה בכלל. לא, אבל בדרך כלל כשבונים פורמט כזה, אני לא יודעת, אולי יש תשובה שהיא לא נכונה בכלל. יש שלוש תשובות לא נכונות אפילו. בשאלות מסוג הזה, כל השלוש... לא, בשאלות מסוג הספציפיות. לא, יש שתיים שמאוד מאוד מבלבלות, שתמיד מתבלבלים ביניהם. לא, זה לא נכון, לא מתבלבלת ביניהם, זה בכלל לא נכון פה שם, בכלל אין קשר. אין תשובה שהיא לא, אין מצב בעולם שהיא נכונה? יש שלוש תשובות שהן בטוח לא נכונות, ותשובה אחת שהיא בטוח נכונה. זהו, זה מה שיש. יכול להיות שתתבלבלים בכל השלוש בתשובות, ויכול להיות שלא תתבלבלים. זאת אומרת, אתה טוען שכל אחת מהתשובות היא בעצם אפשרות נכונה. כל זמן שלא קראת את הטקסט, יכול להיות ששלוש, שכל התשובות נכונות. אפילו אם זה לא קשור בכלל. אפילו אם זה סבתא של הסבתא. יכול להיות שבסוף אתה צריך לבד להשלים את החסר, יכול להיות הכל. כשאת קוראת שאלה ותשובות, הכל יכול להיות, עוד לא קראת את הטקסט, מאיפה אתה יודעת מה התשובה? בסוף יהיה כתוב תשובה היא תרנגול. ואת תצטרכי להגיד כן, כי אמרו קוקוריקו, ומי עושה קוקוריקו? תרנגול. המילה תרנגול לא כתובה בכלל בטקסט. יכול להיות שהמילה תרנגול לא כתובה בטקסט, אבל בטקסט היה כתוב, הם שמעו את קריאת הסכבי. זאת אומרת, מה זה סכבי? תרנגול. אז התשובה היא תרנגול. ויכול להיות שהמילה בכלל לא כתובה בטקסט, אבל זה יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות. לכן, כשאת קוראת שאלה ותשובות, את לא יודעת מה נכון ומה לא נכון. התשובות עוזרות לך להבין בכלל את השאלה. והמטרה שלך היא, כשאת ניגשת לטקסט, לגשת עליו עם שאלה עם כמה פירושים, כמה שפחות. ולכן, את צריכה לשאול את עצמך, מה פירושה של השאלה? ואת צריכה להגיע לפירוש השאלה דרך התשובות לשאלה. ולעשות בדיקה, האם אני בטוח שהבנתי את השאלה נכון, ולעבור, ולבדוק, ולחקור, ולשאוף לכך שיהיה פירוש אחד לשאלה, ולזכור בראש שעדיין יכול להיות שיש חמישה פירושים אחרים שלא הבנתי אותם בכלל, ויכול להיות שגם לא הבנתי את התשובות בכלל לשאלה, גם זה יכול להיות. ועכשיו, לך תקרא את הטקסט. אבל פסיכומטרי זה, אתה יודע, זה על זמן, זה הדרך הקצרה ביותר. נכון, וזאת הדרך הקצרה ביותר, כי מי שעושה אחרת, הוא בטוח יעשה עקום, כי אז או שהוא יחפש את השאלה הלא נכונה, הוא יבין את השאלה, קודם כל הוא יקרא את הטקסט, אתה מנסה להבין אותו, הוא מבזבז את הזמן. כי עוד לא הבין את השאלה בכלל. ואם הוא טיפש, קרא את השאלה ולא הבין את השאלה נכון, אז הוא מבזבז את הזמן, כי הוא חושב שהוא הבין את השאלה, הוא כבר רץ לחפש את התשובה, אבל הוא לא הבין את השאלה. אז אני אומר, תקרא את השאלה, רוץ לשאלה השנייה, תקרא את התשובות האפשריות, תראה שהבנת את השאלה נכון, עכשיו לך לטקסט לחפש את התשובה. הרבה בהקשר שלנו כבני אדם, קודם כל תבדוק מה מציק לך, שאלה, מה החיסרון שלך, מה חסר לך. עכשיו תבדוק מה התשובות האפשריות. מה זאת אומרת מה התשובות האפשריות? איזה תשובות לדעתך יכולות לענות לך על השאלה? לדוגמה, את אומרת, תשובות מסוג הזה לא יענו לי, תשובות מסוג הזה לא יענו לי. קודם כל, איזה תשובות יכולות לענות לי? לפי זה תבין יותר טוב את השאלה של עצמך. מה אני באמת מנסה להבין? מה אני באמת רוצה להשיג? אחרי שהבנת את זה, עכשיו, מה הסיפור שלך? בוא נסע, אתה רוצה לספר סיפור? תספר סיפור, אבל בוא נראה מה הסיפור בכלל קשור לשאלה ולתשובה. אתה הבנת? זה עניין? כן. מילי משפחה שמופיע פעם ראשונה, אבל... האם לא ניתן להסיק ממנה? ש? לא ניתן להסיק כלום ממנה. בסך הכל היה כתוב שם מי גר בארמון. מה? אמרו לך, מי גר בארמון? המלך, אשתו, ילדיו. כתוב במרכז הפעולה של היחידה הכלכלית הבסיסית, מכה במשפחה. מה יחידת הכלכלה הבסיסית? המשפחה. מה המשמעות שלנו למשפחה? המשפחה זה... משפחה זה יחידת כלכלה בסיסית. פשוטו או מטאפורי, לא? לא, כפשוטו נגיד. למה? אולי לא יכול להיות.
אבל זה לא קשור, כי שם זה תיאור של מה זה בית בכלל. כתוב, הבית הזה וזה וזה הוא ראש היחידה הכלכלית שהיא המשפחה. בסדר. אבל מה דיברנו פה? על בית. לא דיברנו על הממלכה. לא. סיפרו לך מה תפקידו של הבית בממלכה. לא דיברו איתך מה היא הממלכה. מרכז הפעולה של היחידה הכלכלית הבסיסית היא משולה בקטע למשפחה. זה נכון המשפט שאמרתי עכשיו? מה שאתה רוצה. אבל דיברו על הבית, לא דיברו על הממלכה. מה זה הממלכה? הממלכה זה היחידה הכלכלית, זה לא הממלכה. מה? היחידה הכלכלית. יש מילה שנקראת ממלכה. אולי גם לא הבנו מה זה ממלכה, יכול להיות. ממלכה יש איזה פירוש אחד. ממלכה זה ממלכה. הממלכה של המדינה. ממלכה זה כמו המדינה. עכשיו דיברו על בית. עכשיו שימו לב לעוד משהו מעניין בטקסט שאנחנו קראנו. כל פעם שאתה קורא טקסט, אתה קורא מילה, צריך לשאול את עצמך על איזה שאלה זה עונה. כדי לראות שהבנת את זה נכון. לארמון המסופוטמי. לארמון. מה זה לארמון? על איזה שאלה זה עונה? לשאלה למי, למה, על מה מדובר? לארמון, על הארמון. הארמון המסופוטמי. תמציאו מילה. מה זה, על איזה שאלה עונה, המילה המסופוטמי, על איזה שאלה היא עונה? איזה סוג של ארמון. מה? איזה ארמון זה? איזה סוג של ארמון. נפסלת. כי מה הנחת? אתה צודק, זה נכון, אבל למה נפסלת? כי איזה מילה הוספת? סוג. סוג, מה קשור סוג? אתה בטוח שמסופוטמי זה סוג? זה לא יודע, אדוני, לאיזה ארמון? לאיזה ארמון המסופוטמי? אתה בטוח שזה סוג? מה דחפת את המילה סוג? היית חייב להוסיף את המילה סוג? יכול להיות שתתפסל על המילה סוג, יכול להיות שהמילה סוג יש לו שלושה פירושים אפשריים, והפירוש, אחד הפירושים לא מסתדר פה עם ההקשר של המילה מסופוטמי. אני ראיתי אומר, סיום של הארמון. לא יודע, אל תוסיף. לארמון ה... לאיזה ארמון המסופוטמי. לא יודע מה זה מסופוטמי, לא יודע מה זה. לאיזה למסופוטמי. למה צריך להוסיף סוג, אפיון, אולי זה לא, אולי זה לא אפיון. אולי בדיוק יתפסו אותך, יהיו לך לא, אבל המילה אפיון, יש לו פירוש כזה וכזה, ואז לפי הפירוש הזה, זה לא עונה לשאלה הזאת. לא, זה גם עניין.